שבת שלום. בין נרות לשולחן השבת, הלב בתוכי רעד. שקט סביב, אך בפנים סופה, ואני מחפשת רפואה. שני קולות נלחמים על מרחב, שני קולות במאבק רחב. אחד תוקף, הפסדת, שגית, פגעת. שני לוחש, די, זה שבת. והנה, בתוכי המרגלים, צועקים קולות מפוחדים, וחלב, כולו לב, מרגיע, תאמיני באמת, ומטריע. וכך, בתוך כל המהומה, אור חרישי, פורם מלחמה, אור בהיר מרגיע, ואל הנחלה כלב מגיע. וגם אני קיבלתי מתנה, שבת שקטה, רגע של אמת ואמונה, שביתת אדמה. ואת יקרה, כשליבך בסערה, במה תבחרי, בחשיכה או באורה של אמונה?